את אביגיל ברלב, לידי, דוקטורנטית בחוג למקרא באוניברסיטת תל אביב. במסגרת הדוקטורט אביגיל חוקרת את הקשר בין אומנות ייחוד האלוהית. אביגיל תדבר על סיפור אתונו של בלעם והסלאפסטיק בתנ"ך, במקרא בעצם. אז שמי אביגיל, גם אני לא דוברת יידיש, אני כן שולטת במילים אויבי, שזה דרך אגב מה שקורה לי כשאני מסתכלת על המצגת שלי, שהייתה יפה ואדומה. אז יש לנו איזה צבעים מזרח אירופאיים, צירוקסים, כן. טוב, אז אני אדבר היום על... אני אתמקד באתונה של בלעם, ואני רק אספר שיש איזה צפצוף כזה. כשהתכוננתי להרצאה, אז קראתי בספר במדבר וגיליתי ליותר ויותר, ככה כשהתחקיתי אחר הסיפור ו... יותר קרוב, וואו, אני יודעת שזה כבר... אני שומרת נגיעה. טוב, אז גיליתי שבעצם ב-DNA היהודי שלנו, אנחנו מגיעים מהמערב הפרוע, אנחנו קאובויים, וממש ראיתי את זה מתוך הסיפורים השונים בספר בראשית, הסיפורים של המזרח הפרוע. ואני אתחיל סתם בהצצה על סיפורה של רבקה, אם אתם זוכרים, התחתנת עם יצחק. אז כשאברהם רצה למצוא לבנו איש, כן, אז הוא שלח את העבד שלו, אליעזר, לארם נהריים, כי אין שידוך יותר טוב משידוך שהוא בספק גילוי עריות. ובעצם אז מגיע לשם אליעזר, לבאר, שזה אוקיי, קיופיד של היום, טינדר, ומתפלל אלוהים שהוא יעזור לו למצוא את האישה המושלמת עבור יצחק, והנה מגיעה לרבקה, והיא מגיעה לבאר, והיא משקה את העבד, והיא משקה את הגמלים, היא משקה אותם כמה פעמים, זה הרבה מים. זה אומר שהיא העבירה, עברה איזה מבחן ועמדה בו בהצלחה רבה, ואליעזר נורא מרוצה, הוא שואל אותה מי את, ואז הוא גם מגלה שהיא בכלל קרובת משפחה של אברהם, אז הוא אושר, הוא נותן לה תכשיטים. לבן, האח שלה, רואה את כל התכשיטים, מאוד מתלהב מהאורח, אומר לו בדיוק פיניתי מקום לכל הגמלים, בבקשה תבוא, והאורח ממש כמו במערבונים, לן ללילה, ומסביר ללבן את כל הסיפור, שהוא מחפש אישה, וכו' וכו', ולבן אומר, טוב, תהיה איתנו כאן קצת, הוא נשאר, ואחרי כמה זמן הוא אומר, טוב, אני חייב לחזור. אז הוא אומר לו, אתם נותנים לי אותה, כן או לא? אז לבן אומר, נשאל את פי הנערה, שזה משפט שקצת יחזור בהרצאה הזו. הם שואלים את הנערה, אוי, עלינו את כל הטקסט פה. טכנולוגיה. הם שואלים את פי הנערה, והנערה אומרים לה, את רוצה ללכת עם האיש הזה? היא אומרת, כן, ודאי. כנראה היא קצת נדליקה על העבד, בלי שהיא יודעת. ואז מסופר שהיא מגיעה, הם הולכים בשיירה עם הנערות שלה, ופתאום אחרי כמה ימים יוצא מישהו בערב, היא שואלת את מי זה? אומר לה, זה יצחק? האיש שתתחתני איתו, מיד היא נופלת מן הגמל ומכסה את פניה. סלאפסטיק זה השורה הראשונה, ואנחנו לא יודעים בדיוק אם זה מרוב אהבתה הגדולה אליו, או שהיא קצת התאכזבה. קיצור, קאמל מאז ומתמיד, עניין מסוכן. טוב, אותה רבקה ממשיכה במעלה עליה,
כאן יש מלא טקסט מקראי שאתם לא רואים, אז תנחשו. כמו שאתם משננים כל יום את החומש. אז רבקה ממשיכה במעלליה, והם עובדים על על האבא, על הבעל, על יצחק, שהוא כבר לא רואה כל כך טוב, כי היא רוצה שיעקב, התם, יושב באוהלים, יקבל את הברכה. ברכה זה עניין גדול באותה תקופה, בתרבות שהיא לא אוריינית. המילים שנאמרות בעל פה, יש להם חשיבות שלא ניתן לחזור בה לעתים. ולכן הברכה, יש רק אחת. ויעקב לובש את הפרווה של הגדיים, גם כאן הן משמשות אותנו בהמות המסע בדרכים משונות, ועם הריח, וככה הוא, הם עובדים על יצחק, נותן לו את הברכה, עשיו מגלה את זה. ואז יעקב הפרחח צריך לברוח חזרה ללבן. אז זה ככה על קצת האצבעות אבותינו השובבים, וזה ממשיך גם אפילו מל ברוקס גם עמד על הקשר ההדוק בין יידיש, יהדות והמערב הפרוע. סתם נראה קטע. Well, back in 56, my folks and I were part of this long wagon train moving west. And let me tell you, baby, they was open for business. Naturally, the white folks didn't let us travel in their circle, so we made our own. אדום, אבל אז
אז בלק הוא מלך, בלק בן ציפור, הוא מלך מואב, הוא שומע על הפורעים, הקבועים, השובבים, בני ישראל, שהם כבר כבשו את יריחו, ומתקדמים לכיוון מואב, והוא מאוד חושש שהם השתלטו על העיר, הוא גם מתאר את זה שהוא חושש שהם ילחכו את כל העשב מסביב, קצת תיאור של הרבה, לא ניכנס לזה, ואז הוא קורא לשריף של אז, שזה בלעם, שהוא מין קוסם נביא, שהוא לא עברי, לא ישראלי, אין יהודי באותה תקופה, אבל יש לו קשר ישיר עם אלוהים המקראי. אז בעצם בלק שולח את כל מיני שליחים לבלעם, כדי לבקש ממנו שיבוא ויקלל נורא את בני ישראל. שיקלל אותם באופן שהם לא יהיו איום. Wanted, הקאובויז, הם מסוכנים. ובלק, כשהם באים לבלעם, הם מסבירים לו את הבקשה, ואז הוא אומר, תנו לי לישון על זה. והוא הולך לישון על זה ומתייעץ עם אלוהים. ואלוהים אומר לו, מה פתאום? אני אקלל את בני ישראל, חלילה. מה הנבחר? אז הם חוזרים לבלק, אומרים לו, אין, וזה, הוא שולח עוד משלחת. העניין של הרפטציה הוא גם עניין חשוב, ושולח משלחת יותר מכובדת, באים אל בלעם, רוצה, לא רוצה, הוא אומר, לא משנה כמה כסף, זה לא, זה תלוי, אני צריך לשאול את פי אדוני. אז אדוני בלילה אומר לו, טוב, בסדר, תלך, אבל אתה תאמר את מה שאני אגיד לך. ואז קורה דבר מוזר, מתחיל הסיפור שהוא מרכז העלילה. קראתי לזה עקידת האתון, אבל אני לא אכנס לזה, זה היבטים מאוד דומים לעקידת יצחק. אבל בכל אופן האתון, מתחיל הסיפור מוזר בעניין משונה שאלוהים מתעצבן פתאום ואיחר אפו שהלך בלעם למואב. לא יודעת למה, מוזר. ולכן הוא מעמיד לו שטן, שמלך שטן שיעמוד לו באמצע הדרך, שהוא לא יוכל להתקדם. אבל בלעם לא רואה אותו. מי כן רואה אותו? האתון. עכשיו כנראה יש כאן איזושהי פרודיה על בלעם. איזושהי אמירה על מואב או על בלעם, והאתון רואה את מלאך אדוני לא פחות עומד עם חרבו השלופה, והיא סוטה. בלעם מתעצבן. מרביץ לה קצת, שתחזור לזה, אז המלאך מופיע בשביל שאליו היא סטתה. שוב מרביץ לה בלעם, והיא לוחצת ממש את ה... היא מנסה לעבור מהצד, אז היא לוחצת את הרגל שלו, הוא מרביץ ומרביץ לה. פעם שלישית, שלוש פעמים, מופיע מלאך אדוני, ואז האתון לא יודעת מה לעשות, היא פשוט קורעת ומפסיקה ללכת, והוא מכה באנושות, ואז היא פונה אליו, ואז, ויפתח אלוהים את פי האתון, והיא פונה אליו, היא אומרת, שלא רואים את זה פה כמובן, כי זה החלק החשוב בסיפור שלי, אז אין לכם את זה, ותצטרכו לסמוך עליי, שזה נחמד. אז האתון אומרת לו, תגידי, לא שירתתי אותך נורא יפה כל הזמן הזה, והוא אומר לה, כן, זה באמת סיפור נוגע ללב, אומר לה, כן, אבל את עכשיו, בגללך הרגל שלי נפצעה, ואז אלוהים פותח את עיניו, והוא רואה את המלאך. הוא לא מבקש סליחה מהאתון, הוא מבקש סליחה מהמלאך, הוא אומר לו, אוי סליחה, אתה רוצה שאני אחזור? לא, בסדר, לך למואב, ותמשיך בשלך. עכשיו, אני כאן דיברתי על מספרים קצת, ורציתי לעשות פאוזה קטנה, אני לא הרבה בסדר, בזכותו של ביבי, כי הוא הזכיר לי שאני צריכה לדבר איתכם על מספר טיפולוגי. כי אתמול, אני יושבת, אני כותבת, אני כזה 3, 7, ואז פתאום ביבי בשעה 8, 4,000, הוא בטוח ב-4,000% שלא קרה שום דבר בתיק 4,000, ובאמת המלאך שואל את בלעם, הוא אומר לו, למה 3 פעמים אני צריך לסטות ולרוץ עם האתון, ושלוש פעמים אתה מרביץ לה? 3, 3, 3, ועכשיו זה יהיה לנו 7, כי, קיצור, הוא אומר לו, לך, בפעם השלישית כבר, אוקיי, לך, בלי עניינים, מגיע בלעם אל בלק, ואז הוא אומר, טוב, בשביל הקסם הזה, בשביל לקלל, אני צריך
הרבה בעלי חיים, אני צריך שבעה אלים, שבעה פרים. זה דקה מתוך הברבע או מתוך העשרים? אני רוצה להתווכח. אפשר שבע? אני אתווכח ציפונת. מה זה פה? מי יותר? טוב, אז בקיצור הוא אומר לו, אני בשביל לקלל צריך שבעה בעלי חיים, כל מיני שלושה סוגים של שבעה בעלי חיים. הם עולים, הוא עושה מזבחות, מקלל ויוצא לו ברכה. כי אלוהים הרי שם בפיו, ויוצא לו ברכה. אז בלק אומר לטוטו, בוא נעלה יותר למעלה, הם הולכים לעולים על איזה הר, עוד פעם, שבעה כאלה, שבעה כאלה, יש הרבה בעלי חיים, 21 נראה לי את זה, והוא מנסה נורא, אתם מכירים את זה שאתם מנסים לקלל ויוצא לכם בעצם מחמאה? הוא בעצם אומר להם, משהו בסגנון של ג'ין קרי, לא יודע אם ראיתם את זה שקרן שקרן, אז הוא פשוט יוצאת לו האמת. כאילו, כי הבן שלו ביקש גם איזו ברכה נס, והוא יוצא ממעלית, אחרי שהוא כנראה השאיר קצת ניחוח מעצמו, והוא לא יכול לשמור את ה... את ה... הוא חייב להגיד את זה, הוא אומר, it was me. אז, ואז הוא בן אדם שנהג לשקר, אז הוא לא מבין מה להזזל קרה לי. וזה די מה שקורה לבלעם, כי... תכף תדעו למה. איי, איך זה? זה לא, אני לא עשיתי את האפקט היפה הזה. כי בלעם בעצם עומד לו על ההר, ובלק אומר לו, ואיזשהו הוא אומר, תגיד לי, אתה נורמלי, אני מביא אותך לפה לקלל אותם, שמעולם לא עוזר, ואתה רק מביא, הוא אומר, הם דברים נורא יפים, אתם, היבור, אריה, בטרף וכו'. וכמו שרואים בזה, הוא רוצה להגיד להם, הוא יוצא להם יען נהדרים. אז בקיצור, לסיכומו של עניין, ברכות, קללות, מספרים טופולוגיים, מערב פרוע, מה שלמדנו שאלוהים הוא השריף הגדול, אבל מה שעוד למדנו, ששכחתי מה המסקנה, אבל שהכל נורא נחמד וסבבה ואחלה יידיש. תודה רבה, למדנו שאלוהים אוהב חיות, לא? הוא לא אוהב חיות? אלוהים לא אוהב חיות, זה מה שלמדנו. אני מסכימה ש... דור סהרמן ידבר איתנו עכשיו, והוא דוקטורנט בבית הספר למדעי היהדות באוניברסיטת תל אביב. הוא חוקר את התנועה השבתאית ואת השלה. כן, אני גרתי ברחוב דור ליד זה בתל אביב, שהיה מגדולי רבני אשכנז במאה ה-17. זה אני הוספתי כי רציתי להיות בטוחה שגם אתם תדעו מי זה היה השלה. בנוסף, דור מנהל את עמוד הפייסבוק היסטוריה קטנה בגדולה, אני הצטרפתי לעמוד, אני מזמינה אתכם להצטרף, מאוד מעניין. דור, בבקשה. תודה, שלום. גם אני לא יודע יידיש. אפשר לדבר איתי ברחל קצת בעיראקית, מי שרוצה אחר כך, זה למדתי מהספר שלי. טוב. אז שלום לכולם, שמי דור, אני אכן אחד המנהלים של עמוד הפייסבוק היסטוריה גדולה בקטנה. מי מכם שיש לו פייסבוק, אני ממליץ בחום לעקוב אחרינו כל יום ראשון עד חמישי. אנחנו מעלים בבוקר פוסט בנושא היסטורי, אני ועוד 8 מחבריי. אני גם מודה מאוד לרוני על ההזדמנות לדבר בכנס הזה. וכן, בהחלט. שבהחלט בלעדיו זה לא היה קורה. הנה וגם, אני אקח, יש לי רבע שעה ואני אתייחס אליה בזהירות. פחות, הזמן יורד. אבל אני בכל זאת אנצל חצי דקה כדי לספר מאחורי הקלעים, כלומר כשרוני אמר לי שיש כנס. ואז אמר לי, תבוא לדבר. ואז אמרתי, לא יודע, אין לי משהו מצחיק. כל מה שמתעסק בו זה דברים עצובים ורציניים. ואז הוא אומר, בואו נדבר על בסמים ראש, תכף תראו, נראה מה זה. ואני כזה, מה, עזוב אותך, וזה, פה וזה, ואז בסוף מגיע, הוא אומר, מגיע היום, הוא אומר, טוב, אני רושם שאתה מדבר על בסמים ראש. ואז אמרתי, בסדר.
אז הנה אנחנו כאן, אבל האמת שזה באמת נושא יפה. הוא קצת מצחיק, הוא קצת עצוב, וזה בעיקר מראה על הכוח שיש לזייף דברים ולפדות דברים מלבכם. ומי שהדמות שבה אני אתמקד באמת היא הדמות של רבי שאול הברלין, רב אשכנזי מהמאה ה-18. זה לא רבי שאול ברלין, זה רבי צבי הירש ברלין, אבא שלו. לא מצאתי פורטרט של הבן, אבל חשוב להבין גם את האבא. כי צבי הירש ברלין נולד במרכז אירופה ב-1721, אם אני לא טועה. הוא הופך לרב מאוד חשוב בקהילות של מרכז אירופה, ובעצם בימי חייו, באמצע המאה ה-18, מתחיל פולמוס מאוד גדול. עכשיו, רק כדי שנבין, כלומר, רבנים תמיד אוהבים לריב על משהו. עכשיו, בתחילת המאה ה-18, הריבו עדיין על סוגיות כמו שבתאות, ואחר כך גם חסידות. אבל מאמצע המאה ה-18 מתחיל איזה תהליך ככה שיותר ויותר מתחיל מאבק של הרבנים מול מי שנקראים המשכילים, כן, אלה שרוצים להכניס תכנים חדשים, אבל כמובן שרוב ראשוני המשכילים הם רבנים, מה שרק מסבך את כל הסיפור הזה. רבי צבי הירש ברלין לא היה בדיוק, כן, הוא לא נטש את הרבנות ועבר להיות משכיל, אבל יש לו בהחלט סימפתיה לכל הסיפור הזה. הוא חותם על הסכמות, על ספרים של משה מנדלסון, שבעצמו היה רב חשוב ומזוהה כמובן עם רעיון ההשכלה היהודית. מנדלסון גם מתרגם חומרים שלו לגרמנית, כלומר יש איזה שיתוף פעולה. הדעה שלו בנוגע לכל חומרי ההשכלה היא שבגדול זה טוב, אבל מה עושים קודם? לפני שאתה פותח את ספר המתמטיקה, מה תעשה קודם? פותח תנ"ך, פותח גמרא, תנ"ך זה של משכילים, פותח גמרא, וזה, אתה קודם לומד תורה, סיימת ללמוד תורה, אין בעיה, פיזיקה, מתמטיקה, גיאוגרפיה, היסטוריה, הכל הולך, אבל קודם כל ללמוד תורה, זה האבא, אוקיי? כלומר, שאול ברלין כבר, כשהוא נולד באמת, הוא בחור הבנים, הוא נולד ב-1740, הוא נולד לאבא שכבר יש לו איזושהי סימפתיה לחומרים המשכיליים האלה, והבן עוד יותר. הבן אגב גם מצד אחד הוא הופך לרב, מה שאנחנו קוראים so called רב אורתודוקס, כן, שומר מצוות והכל, אבל אט אט נפשו נוהה אחרי המשכילים, וזה מאוד מאוד חשוב. כי באמצע המאה ה-18 מגיע הבחור הזה, ששמו נפתלי הירץ וייזל. נפתלי הירץ וייזל פועל על רקע מאוד מיוחד. כמה זמן עוד יש לי? נניח שהמון. 10 דקות, נגיד. 10 מקסימום. 10 מקסימום, יפה. נפתלי, החביב, בעצם מה שקורה זה ב-1780, הקיסר יוזף השני של האימפריה האוסטרו-הונגרית מוציא את צו הסובלנות, כן, מה שכולנו למדנו אי שם מתישהו, שזה התחילת האמנסיפציה ליהודים, כן, הוא אומר, מעכשיו יהודים יכולים לפתוח בתי ספר בגרמנית, ואסור יותר לסמן אותם, ואסור יותר להפלות אותם, אבל גם יש עכשיו את כל החובות, הם משלמים מיסים כמו כולם, כן, הם לומדים כמו כולם, בעצם זה חלק מרעיון המדינה המודרנית, הרעיון שלכולם יש את אותם זכויות ואת אותם חובות, ואין יותר מיעוטים שיזכו מצד אחד לפריבילגיה ומצד שני גם לאיזשהו סוג של אפליה. רוב היהודים ממש נגד הרעיון הזה. הם רואים את זה במקרה הטוב ככישלון, במקרה הרע כמזימה של הקיסר פשוט לנצר את כולם ולהעביר אותם על דתם. חוץ מנפתלי הרץ וייזל שכותב את החיבור שלום ואמת ב-1781, זה חוברת נכבדה בעברית יפה מאוד, שבו הוא מנמק למה יהודים צריכים לעזוב את כל השטות הזו של, אגב, לדבר יידיש. הוא אומר, כן, מה צריך לדבר לא יידיש, אלא גרמנית, גרמנית, צריך לדבר גרמנית, וצריך ללמוד מתמטיקה ופיזיקה והיסטוריה וגיאוגרפיה. הוא גם, אגב, הוא גם טוען שפעם כל היהודים אי שם ידעו את זה, אבל בגלל המרדפים והצרות וכולי זה נשכח. והוא אומר, יהודים גם צריכים להיות מנומסים כמו הגויים. הוא מסתכל על החברה ורואה מבחינתו, אנשים מקללים, מדברים, מסריחים, הוא לא אוהב את זה. תראו איך הוא נראה, כן, הוא נראה ממש כמו איזה אוסטרי כזה.
והוא כותב את זה, כל הרבנים משתוללים, הם באטרף, הם לא יודעים מה לעשות עם זה, תודה. רבי שאול ברלין, מה שאתם רואים פה בצד ימין, כתוב כתב יושר, מחליט לעשות מעשה, ולכתוב ספר הגנה על דברי שלום ואמת של נפתלי הירץ. עכשיו הבעיה היא שבינתיים אבא שלו קרוע בין שני העולמות, בעצם הרבנים אומרים לרבי שאול ברלין, תחרים את נפתלי, המשכילים אומרים לא, תקבל אותו, הוא נעלב ואומר אני בכלל עולה עכשיו לארץ ישראל, תעזבו אותי, ואז כולם מנסים להגיע, להגיד סליחה לא התכוונו. הבן כותב בעילום שם את כתב יושר. כתב יושר זה כתב סטירי מופלא, שבו רבי שאול ברלין כאילו יוצא נגד נפתלי הירץ, אבל בעצם הוא מאוד מכחיך את עמדת המתנגדים ומציג אותם כטיפשים, זה ממש סטירה שנונה, וכך הוא כמובן מצדיק את הטענות. הוא לא מפרסם את זה, כי הוא מאוד פוחד, הוא יודע מי אבא שלו, הוא לא רוצה לסבך אותו, ובכל זאת, קצת אחר כך ב-1790 הוא לא מתאפק, הוא מוציא את הספר מצפה יקותיאל, שזה פרשנות לספר שנקרא תורת יקותיאל של רבי רפאל הכהן, הוא כותל את הספר הזה, זה לא סתם ספר רבני, זה ביקורות של שגיא כהן בהארץ, כלומר, הוא פשוט באמת כותל אותו בצורה נוראית וכל הרבנים יוצאים נגדו. עכשיו, מה שיפה זה מפרסם את זה בעילום שם. אתם רואים שלמטה כתוב שהמחבר הוא עובדיה בן הרב ברוך. כלומר, הוא מסרב להזדות כי כולם יודעים מי הוא וכולם יודעים מי אבא שלו, ואז יש קטע גם יפה שבהתחלה האב גם תוקף את הספר, אבל אז הוא מגלה מי המחבר האמיתי של הספר, ואז הוא מגן על הבן שלו, הוא אהב את הבן שלו. ועושה את זה יפה מאוד. תודה. 5 דקות, ובול הגענו לדבר החשוב. הדבר החשוב זה שבשלב מסוים, כנראה שרבי שאול ברלין לא מצליח להתאפק. וב-1791, הוא מכריז שהוא מצא כתב יד נדיר, של רבי אשר בן יחיאל, מהמאה ה-13, הידוע בכינויו הראש, לכן הספר נקרא בסמים ראש. הוא אומר, תראו, אני מצא כתב יד מהמאה ה-13, עליו מצאתי גם הגהות מהמאה ה-16 של חכם יהודי איטלקי בשם יצחק די מולינה, הוא פשוט המציא בן אדם ואמר שיש הגהות, ואז הוספתי גם הגהות שלי. כלומר זה מדהים, הוא גם זייף כתב יד, הוא גם זייף הערות על הכתב יד, ואז הוא גם כתב כאילו את הערות שם רק שלו. אבל את הכל בעצם הוא חיבר, עכשיו זה מדהים כי זה מנוסח כמו ספר שאלות ותשובות אשכנזי מהמאה ה-13, אבל הוא מכניס שם כמו, קודם כל מה שאתם רואים פה זה הצדקה, כן? ללעבור על המצוות, כי אולי יש דברים שמעיקים על הטוב אם נקיים את התורה, כן? ונעשה בהפך. והוא מוצא כל מיני הצדקות ללמה לפעמים זה בסדר לשתות יין שעשו גויים, ולמה זה בסדר לנסוע בכרכרה בשבת. הוא מצדיק אגב, הוא אומר שמותר להתאבל גם על מי שמתאבד. למה אגב הוא מתעסק בהתאבדות? מה פתאום יהודים מתחילים להתאבד? לא, זה לא עבר במשפחה. כי באותה תקופה כל הצעירים ממרכז אירופה קוראים את ייסורי ורטר הצעיר. שם נולד הרעיון של הרומנטי, שההתאבדות מתוארת שם כמשהו, ויש משהו מגפת התאבדויות של צעירים. ואז נולד גם השאלה, כלומר, מה עושים אם מתאבד? ורבי שאול ברלין מאוד זורם עם הסך הכל עם העניין הזה, תודה. והוא כותב את זה, לא לוקח זמן רב עד שהאמת מתגלה. הספר, רבנים קוראים בו ותוך רגע מבינים שמשהו פה לא יכול להיות הגיוני. אין מצב שרב אשכנזי במאה ה-13 כותב על רעיונות ההתאבדות הרומנטיים ואיך אפשר לקבל אותם ושמותר להפר מצוות וצריך להיות מגולחים יפה. זה ממש רעיונות בורגניים של המאה ה-18. והזיוף מתגלה. אגב, אבא של שאול ברלין, שהוא כבר אב זקן וידוע, אומר, זה לא הבן שלי חיבר, הבן שלי פשוט מצא כתב יד, יפה שהוא ממשיך להגן עליו למרות הכל. בסופו של דבר, רבי שאול ברלין, אחרי הסיפור הזה, ב-1793 הוא עוזב את ברלין, נודד קצת בין אמסטרדם ללונדון, תוך שנה מת, והוא בן 40 בערך, בעוני ברחובות לונדון, מוצאים אותו זרוק שם. עכשיו, זה מאוד עצוב, כן? אבל אז מה מצחיק פה? קודם כל, השאלה למה הוא עושה את זה? מה המוטיבציה שלו? הוא מנסה להכחיך פה את הקהילה היהודית, היום טוענים חוקרים גם
דווקא כן היה לו כנראה כתב ביד אשכנזי, והיום מוצאים, אגב, כשמנתחים מחדש את הספר הזה, מוצאים בו כן חומרים, אגב, אמיתיים, שכנראה עמדו לנגד עיניו. הוא כנראה לקח כתב ביד דווקא של אור זרוע מימי הביניים, ועליו ביסס והמציא כל מיני דברים. הדבר הכי מעניין זה גם, מעבר לזה שאולי ניסה ליצור פה איזושהי גם איזו סאטירה חדשה, אחרי שהוא כבר התנסה בזה, וניסה לעשות משהו מתוחכם, זה גם מה המעמד של הספר היום. והנה, ויש לי דקה ובזה אני אסיים. מצד אחד, רבי שאול ברלין הפך לגיבור של כל המזכירים היהודים. הוא הפך למרטיר, לקדוש, כן, הרב שהיה בן של רב מכובד, ופרסם ספרים בעילום שם וזייף, והכל כי הוא רק רצה להפוך את החברה היהודית לטובה יותר. אבל אז זה קל, כן, שגם אם תחפשו אותו בלקסיקון הספרות העברית, וזהו, מין גיבור כזה, כל הכבוד לו. הדבר הכי יפה זה מה עושים איתו היום רבנים. האם מותר לפסוק הלכה מבשמים ראש? כן. כן, אבל. ההנחה היא שאתה לא יכול ליצור מזה הלכות חדשות, אבל אם מוצאים בספר תימוכים להלכה קיימת, ככה, ויש לך עוד הצדקה, זה ממש בסדר להכניס את זה. וככה מתוך משהו שהוא ספק סתירה, ספק הומור, ספק ניסיון נואש לזייף, חוסר יכולת להתמודד עם הוצאה לאור של כתב יד, יש 700 אפשרות לעמוס את הדבר הזה, בסופו של דבר נוצר עוד ספר שאימנו היום פוסקים הלכה. מה המסקנה מזה? כמוך, אני לא יודע מה המסקנה מזה, אבל זה יפה. תודה רבה, חברים. אני למדתי השבוע שיש ביטוי אחר, לא אומרים פייק ניוז, אומרים אמת אלטרנטיבית. כן, בדיוק. יש אמת אלטרנטיבית, אז זה לא זיוף, זה אמת אלטרנטיבית. אני מבקשת להזמין... אתה אפרק? זה פנימה כאן. אוהד כהן הוא דוקטורנט, כולם כאן דוקטורנטים, רק אני לא? גם אתה לא? מה? מה הוא הולך פה היום? הוא דוקטורנט בבית הספר למדעי התרבות. יש גם מדעי תרבות באוניברסיטת תל אביב. אני לומדת, מה? אני באתי ללמוד. הוא מתמחה בספרות ובשפה הגרמנית והיידישאית. אתה יודע יידיש? כן? לא, כי שנדע. ועל הקשרים שבין שתי השפות ועל הקשרים הבין-לשוניים והבין-תרבותיים. אוהד, בבקשה. תודה רבה לי. אני אפצח בהודעה לחבר שלי, רוני כהן. אני רוצה גם להודות בשם אביגי, שהיא צעקה מהיציע. אבל לא, ברצינות. עושה חי, נפשות למען תרבות יידיש. ותודה רבה על ההזמנה. אני אתחיל בציטוט, כי ככה נהוג. אני לא אגלה לכם באיזה שפה זה, נראה אם אתם תנחשו. זה הולך ככה. Eines Abends die Sonne und nicht nur sie war untergegangen. Da ging, trat er seine Mäuse und ging der Jud und Sohn eines Juden. Und mit ihm ging sein Name, der Unaussprechliche, ging und kam. Kam daher gezockelt, ließ sich herden, kam am Stock, kam über den Stein. Hörst du mich, du hörst mich, ich bin's, ich und der, den du hörst, du zu hören vermeinst, ich und der andere. Er ging also, das war zu hören, ging eines Abends, da einiges untergegangen war, ging unterm Gewölk, ging im Schatten, dem eigenen und dem Fremden. Denn der Jud, du weißt, was hat schon, dass ihm auch wirklich gehört, dass nicht geborgt wird, ausgeliehen und nicht zurückgegeben. Da ging also und kam daher auf der Straße der Schönen, der Unvergleichlichen, ging wie Lenz durchs Gebirg. Den Mann hatte wohnen lassen, unten, wo ihm gehört, in den Niederungen, der Jud kam und kam. אוקיי, עכשיו אני אקריא את זה שנייה, בתרגום לעברית. טוב, אז בעברית זה הולך ככה. ערב אחד, השמש, ולא רק היא, כבר שקעה ואיננה, הלך, יצא מביתו והלך, היית, היית ובן בנם של יידן, ואיתו הלך שמו שאינו ניתן לביטוי, הלך ובא, בא מדדה, קולו נשמע, בא במקלו,
בעד פני האבן, הרצדו, אתה שומע אותי? אני הוא, אני וזה שאתה שומע, שנדמה לך שאתה שומע, אני והאחר. ובכן, הלך, קולו נשמע, הלך ערב אחד, כשכמה או כמה דברים כבר שקעו ואינם, הלך תחת העננים, הלך בצל, בצילו הוא וצל הזר, כי יעיד, הלא אתה יודע, מה כבר יש לו שבאמת שלו, שלא שאול עמו, שאול בלי שיוחזר. הלך איפה אהובה בא בדרך, בדרך היפה שאין דומה לה, הלך כלנץ בהרים, הוא שנתנו לו לגור למטה, ששם מקומו בתחתיות, הוא העיד באהובה. אוקיי. אז באיזה שפה? אני שמעתי פה כל מיני חשושים. רונית, כן. אז אני גייסתי את מיטב המבטא היידי שאני יכול כדי להקריא את הדבר הזה. זאת שאלה אם הוא כתוב בגרמנית, שאלה שאני מתחבט בה, אבל לא רק אני, גם המחבר, שלפי כותרת ההרצאה, אם נותר בכם עוד כוח להסתכל בתוכניה בשעה כזאת, אתם כבר יודעים שמדובר בפאול צלן. מי פה שמע על פאול צלן? מעניין? יפה, זה יותר... אתה שמעת, כן, אתה שמעת את כל השפיל. אז זה יפה, כי זה יותר מהסמינר של בית הספר לתרבות. מבחינת אחוזים, אני חושב. אוקיי, אז פאול צלן נולד ב-1920, מת ב-1970, תכף נגיד משהו על פרשת חייו. אבל הסיפור הזה נקרא שיחה בהרים, גשפרכים דה בירג, הוא נכתב ב-1959, והוא נכתב בעקבות פגישה שבעצם לא התרחשה, פגישה שהתפספסה בינו לבין ההוגה, מוסיקולוג, תיאורטיקן, מבקר, מבקר תרבות ועוד מיליון דברים אחרים, תיאודור אדורנו. הם היום אמורים להיפגש באיזה אתר נופש, בעין גדים, בשוויץ, והם לא נפגשו, ואז בעקבות הנון איבנט הזה, צלן כותב את הסיפור הזה. אני אקרא לכם פסקה, כל הסיפור הזה הוא אולי 4 פסקאות, והוא גם לא בדיוק כתוב בפרוזה, זה מין פרוזה לירית כזאת, כמו ששמעתם. על כל פנים, הוא מתאר מפגש בין איזה יהודי גרוס ליהודי קליין בערים, ומנהלים שם, כמו שזה היה נון איבנט, אז הם מנהלים שם מין נון קונברסיישן כזה. זאת אומרת, לא כל כך ברור מה העלילה, לא כל כך ברור מה נאמר, אבל יש שם שיחה מאוד מאוד יהודית. וכמו שראיתם, הסיפור הזה הוא כתוב בגרמנית, אבל הוא מריח קצת אידי. ואני לא הראשון ששם לב לזה, הרבה שמו לב לזה, וגם מתרגם המעולה של צלן לעברית, שמעון זנדבנק שם לב לזה, וכמו ששמעתם, הוא מכניס שם כל מיני ייד, כן, היהודים הם ייד, ייד גרוס, ייד קליין, ועוד מעט, אתם תראו, יש שם עוד כמה מוטיבים שבעצם זנדבנק בוחר לתרגם ליידיש. זאת אומרת, משלב יידיש בתוך התרגום העברי. בגרמנית לא אומרים איד? בגרמנית לא אומרים איד, בגרמנית אומרים... אז זה יפה, אז אפשר להתחיל בזה, הנה, אז זה מקום טוב להתחיל באמת. בגרמנית אומרים יודה. אז יפה. אני לא צריך להרצות פה, אני רואה שכולם יודעים הכל. כן, אז בוא, אז אני אחזור על הדברים, נגיד אותם בצורה מסודרת. צלן, עכשיו אנחנו מגיעים לפרשת חייו, נולד ב-1920 בצ'רנוביץ. צ'רנוביץ הייתה עד מלחמת העולם הראשונה, מעין מוצב קדמי, תרתי משמע, של האימפריה האוסטרו-הונגרית, אי שם בבוקובינה הניתחת, כן? והיא הייתה גם כפופה ישירות לכתר, והייתה עיר מעורבת קלאסית. היו בה שליש יהודים, שליש אוקראינים ושליש רומנים. כשצלן גדל שם היא כבר שייכת לרומניה, רומניה הגדולה של אחרי מלחמת העולם הראשונה, והוא גדל במעין בלי לשוני כזה. זאת אומרת, בבית הוא גדל
תחת משטרה חינוכי של אימו, שהיה מאוד נוקשה, וצריך לדבר עברית, צריך לדבר גרמנית תקינה, אוכטויץ'. ובאמת, כמו שאתה מציין, בצ'רנוביץ דיברו ברחוב, בעקבות ההשפעה הזאת של בליל השפות, גרמנית ייחודית צ'רנוביצאית, שאפשר לעיין בכל מיני סיפורים של איציק מנגר, שגם הגיע משם מספר, היא מעין בליל כזה מיוחד של השפעה סלאבית וגרמנית ויידיש. ומה שקורה שבעקבות מלחמת העולם הראשונה מגיעים המון פליטים יהודים מהסביבה, מבסרביה, מגליציה, אל צ'רנוביץ, והעיר הופכת להיות למעשה חצי יהודית, ולא מדברים בה רק גרמנית בורגנית של המשפחות המבוססות שהיו שם לפני כן, אלא מדברים בה גם יידיש ברחוב, וצריך לזכור שהסביבה המיידית של צ'רנוביץ בכל מקרה מדברת יידיש, זאת אומרת יש לנו את סדגורה, חסידות המפורסמת עם אבונדר רבי של סדגורה, ולכן לצלן סופג השפעות לשוניות מרובות, וכשכותב את הסיפור הזה, הוא שולח אותו דבר ראשון לפני שהוא מתפרסם לאדון אדורנו, והוא כותב לו במכתב הנלווה, אתה תשים לב, זה יודנדויץ' כבר מהכותרת. עכשיו, מה זה יודנדויץ'? יודנדויץ' זה יכול להיות גרמנית, יהודית, כל מיני דברים. יודנדויץ' זאת הייתה באמת נאמר שפה או דיאלקט שדיברו יהודים בתקופות קדומות יותר, בימי הביניים, בארצות הדוברות גרמנית, אבל במאה ה-18 ובמאה ה-19 מתחילים להגיד יודנדויץ', מתכוונים בעצם ליידיש המזרחית שאנחנו מכירים ומוכירים כאן, וזה לא ברור למה הצלם מתכוון. ומה שאני ניסיתי להראות בעבודה שלי על הטקסט הזה, זה שצלן בורא סוג חדש של יודנדויץ'. הוא בעצם לוקח מבנים דקדוקיים של היידיש המודרנית, היידיש המזרח אירופאית, ומכניס אותם, משלב אותם לתוך הגרמנית שלו. ואני אתן לכם כאן כמה דוגמאות. אז קודם כל היה לנו את היוד, נכון? בגרמנית תקנית, יוד זה, אומרים יודה, כן, אומרים יוד. יוד זה, אתם יכולים למצוא את זה בדיאלקטים, אתם יכולים למצוא את זה בהרבה מאוד פתגמים אנטישמיים עסיסיים, אבל בוודאי ובוודאי שאחרי מלחמת העולם השנייה זה לא תקני להגיד יוד. וכאן הגאונות של צלן. כי אם אנחנו מבינים את הטקסט הזה כטקסט שכתוב גם ביידיש וגם בגרמנית, אז מה זה בעצם יוד בשפה, בניו ספיק, כן, בשיח הנאצי? יוד זה בן אדם שהוא בעצם לא אדם, נכון? זה מין אונטרמנש או על אדם כזה. אבל מה זה יוד, מה זה יוד ביידיש? מה זה יוד? בן אדם. לא בדיוק ההפך. עכשיו, יש שם כל מיני מבנים. כתב את כל, חלק גדול מהשירים שלו גם ברומנית, כי אני מכירה אותם במקור, באזור שהוא אני עבדתי ליד הבית שלו, אני יודעת הרבה מאוד על משפחתו, כי המשפחה שלי גם מצ'רנוביץ נשלחו למחנות, אבל השם המקורי שלו זה אנצ'ן, מה שאתה אומר, פול צלן, זה השם הספרותי שלו. בוודאי. כי בבית הוא כתב בכמה שפות במקביל, וברור הסלאביות, הרוסית, השפיעה גם על היידיש שלו. אז יפה. אז את, מה שנראה לך מובן מאליו, דעו לכם שצלן הוא נחשב היום למשורר הכי חשוב במחצית השנייה של המאה ה-20 בגרמנית. כן, ויש המון המון מחקר עליו. על השירים שלו ברומנית אין. על ההשפעה של היידיש על השפה הגרמנית שלו אין. אז זה משהו שראוי לתקן. אתם מנסים לעשות את זה בין היתר כאן. אז אם תשימו לב, אני רוצה רק להסב את תשומת לבכם לכמה, כן, עוד כאלה מבנים לשוניים יידים שצלן מכניס לתוך הטקסט הגרמני שלו. אז זה היה לנו מתאים גים זיינמה דרום אושפרטי, שאיתו הלך שמו בלתי ניתן לביטוי. זאת לא צורה גרמנית מקובלת, ספק אם היא בכלל תקינה. אחר כך הוא אומר, כן, זה היה צריך להיות בגרמנית, גים מיט זיינם און אושפרכלישן נאמן.
זאת אומרת, זה מה שנקרא שם תואר פוסט-נומינלי או בתר שמני, כלומר שהתואר מגיע אחרי השם. יש לנו עוד דוגמאות לזה, קאם דה אר אוף דה שטרסה, דה שונן, דה אונפר גלייפלישן, במקום קאם דה אר אוף דה שונן, אונפר גלייפלישן שטרסה. עכשיו, איפה אנחנו מוצאים את המבנים האלה בשכיחות הגבוהה ביותר? באנקדוטות ובבדיחות. אז מתוך האוסף שאולי חלקכם מכיר, של עמנואל אוסוונגר, רויטה פומרנצן, יש לנו אין ספור דוגמאות איך מתחילות בדיחות, אנקדוטות בצורה הזאת. העיד הפושטר הפרומר, העיד הסויכר, אפס אינר העיד, צו אינם העידן בלבוס, ואחד מהאהובים עליי, אינר העיד הגנב. והכי עסיסי ככה שמצאתי, סיסגבן אין הרעיד החזר הקמצן, אוקיי? אובר שבס איז דוכנית שייך, דפנן דוכנן על האוירך, בא אורך לשפט, זה לא משנה כמה, אתה חזיר קמצן וכן הלאה. אז צלם הוא נחשב בעיני רבים במשורר שואה. ככה הוא זכור, והשיר המפורסם ביותר שלו, אולי רבים שמעו עליו, זה פוגת מוות, חלב שחור של שחר. המוות הוא רב אמן מגרמניה. אלה לא דברים מצחיקים או שמחים. מה שאני מנסה להראות בין היתר זה, למשל, שבפגישה הזאת, או הנון פגישה הזאת שמתוארת כאירוע טרגי, ויש שם עוד כל מיני מוטיבים שקשורים לשואה ולחוויית ולשפה פיגורטיבית של השמדה שמשולבים בסיפור, וחסכתי את זה כי אנחנו בערב קומי. בעצם אנחנו יכולים גם לראות שצלם מושפע מאנקדוטות, ממוטיבים קומיים שרווחים בתרבות היידית, ובאמת בצ'רנוביץ, שאליה נוהרים כל היהודים המזרח אירופאים האלה באותה תקופה, צומחת סצנה יידישיסטית חיה ובועטת, וזה גם באמת דבר שלא נחקר הרבה. צלן מכיר אותה, משתלב בה, הוא הולך לקונצרטים שהופכים להיות מסורת מאוד מקובלת בצ'רנוביץ בעקבות ארץ קרוספארט, הוא מכיר את האנשים, ולכן אנחנו יכולים לראות את ההשפעה הזאת בסופו של דבר מתגלגלת לתוך הטקסטים שלנו. תודה. עכשיו אחרון והכי הכי חביב, פעמיים. קודם כל הוא מסיים את הערב, אתם יכולו ללכת הביתה, הדלת תיפתח מיד בסוף דבריו. דבר שני, בלעדיו הערב הזה לא היה נולד ויוצא לאוויר העולם. רוני כהן, כאן. גם הוא דוקטורנט בבית הספר למדעי היהדות באוניברסיטת תל אביב. גם מתל אביב, אין לך חברים במקומות אחרים בארץ. הוא מנהל ההוצאה לאור של בית לייביק, ובעבר היה רכז התרבות של בית לייביק. הנושא שלו, שאני לא הצלחתי, ניסיתי להבין על מה הוא הולך לדבר, ואני סקרנית מאוד, זה מהפכת האירובי של שנות ה-80 ועל היידיש. אני לא מקריאה את זה, לא אומרת את זה ביידיש, כי אני לא יודעת פשוט, אז זה אתה תעשה. שנייה, אני פשוט הולך להקריא משהו, אז אני עוד שנייה אחת, אתם לא תראו אותי בכלל, כן? אתם תראו חושך כדי שתוכלו לראות. שלום לכל האמיצים שנשארו. ברשותכם, כן, הכנס כולו היה משעשע, כן, אבל אני רציתי להראות שאני אדם רציני, אז אני אקרא מדף, אבל אני מבטיח שאולי זה יהיה מעניין. ואני מדבר על נושא מאוד רציני, אני מדבר על דעיכת הקולנוע, תעשיית הקולנוע ביידיש. בשנת 1950 נפל דבר בעולם היידיש. שני סרטים, גוטמן שומטייבר, והוניק מונת עם קטסקילס, יצאו בהפרש של שבוע זה מזה בארצות הברית, ולמעשה סתמו את הגולל על תעשיית הסרטים ביידיש. אחרי תור הזהב של הקולנוע ביידיש, שהחל ב-1911
והניב סרטי קולנוע רבים ביידיש בארצות הברית ובמזרח אירופה, התעשייה הלכה ונעלמה. שנת 1950 נחשבה לשנה שבה הכל נגמר, והיידיש נעלמה מעולם הקולנוע. נכון, אפשר להצביע על כמה הבלחות פה ושם, אבל הקול הדומיננטי ביותר שנשמע ביידיש היה ללא ספק קול דממה דקה. אפשר להציע כל מיני נימוקים לדעיכת תעשיית הקולנוע היידית, וכמובן לזהות בה מעין סימנים מקדימים לדעיכה ממושכת של תעשיית הבידור ביידיש בכלל, בעיקר בארצות הברית. ההזדקנות של חלק גדול מקהל דוברי היידיש, המחסור במאגרים יהודיים חדשים מהיבשת הישנה שתמיד היוו הדלק של התעשייה, הובילו עד עד לירידה בפופולריות של הבידור היידי. נכון, התיאטרון ביידיש עוד פעל ובעט, ותקליטי מוזיקה קלה ומערכונים ביידיש יצאו ומכרו לא רע, אבל המינון של היידיש בתקליטים ובהצגות האלה הלך וירד. גם התיאטרון וגם התקליטים כללו הרבה יותר מילים באנגלית, בעיקר בגלל שהקהל היעד הבין הרבה פחות יידיש. היידיש הייתה בתהליך איטי ומתמשך שהפך אותה עד עד משפת תקשורת, השפה שאיתה אתה מדבר עם הרופא או עם החנווני, לשפה פוסט-ורנקולרית, כפי שכינתה אותה רבקה מרגוליס במאמר לפני שנתיים. כלומר, שפה שחלק גדול מהדוברים שלה יכולים לתקשר גם בינם לבין עצמם בשפות אחרות. שפה שכל מילה שאומרים בה, שהבחירה לדבר בה, ליצור בה, היא הצהרה תרבותית מודעת. במציאות כזו קשה מאוד להמשיך ולייצר בידור קל, שנשען בראש ובראשונה על תפיסה של ביקוש והיצע. כשיש פחות ביקוש ליידיש, אין טעם להרים הפקה קולנועית חדשה. כך היידיש החלה להופיע בקולנוע רק בהקשרים ספציפיים, קוריוזיים יותר או פחות, וראינו פה המון דוגמאות, כן? ראינו את הוקפים לוהטים, אני חושב שראינו עוד בסרט של מודי ברון, ראינו כל מיני דוגמאות, אבל כל הזמן היידיש המופיעה כקוריוז. היה נראה שהיידיש תמשיך במצב הזה לנצח, או יותר גרוע, שיעלה ממנה גם המרכיב הקוריוזי שלה, ושהיא תשכח לחלוטין, לפחות בכל הנוגע לאמנות הבידור המצולם. יחד עם זאת, ישועות נוטות לצוץ מדי פעם, במיוחד בהקשרים לא צפויים. המושיע האפשרי לבידור המצולם ביידיש הגיע ממקום לא צפוי בכלל, מקום שבו ללא ספק כמעט אף אחד לא דיבר יידיש מעולם, יפן. בשנת 1971, חברת סוני היפנית החלה למכור לקהל הרחב מכשירי וידאו. למרות שהטכנולוגיה עצמה הייתה קיימת עוד בשנות ה-50, הרי שאחת המשמעויות המרכזיות של הטכנולוגיה הזו החלה עם הפצתה לקהל צרכנים רחב. במהלך שנות ה-70 ובעיקר בשנות ה-80 וה-90, הווידאו שינה את הרגלי הצפייה וצריכת הבידור. אם בעבר הקהל היה תלוי בקולנוע ובערוצי הטלוויזיה, הווידאו הציע עולם חדש של תכנים מסוגים שונים. מעבר לאפשרות לצפות שוב ושוב בכל שעה בסרטי קולנוע אהובים, טכנולוגיית הווידאו, הזמינות של קלטות הווידאו והעלות הנמוכה יחסית שלהן, פתחו פתח ליוצרים עצמאיים מסוגים שונים, שפונים מראש לאוכלוסיות קטנות יותר. והיוצרים האלה יכלו לפנות ישירות לקהל היעד שלהם. ההפקות הזולות יחסית הובילו להתפתחות של תעשייה עצמאית שלמה של סרטים מסוגים שונים ומשונים. והדוגמה שבדרך כלל נותנים בהקשר הזה היא כמובן הפורנוגרפיה, שצמחה מאוד בעקבות, שגדלה מאוד בעקבות הווידאו, והפכה לזמינה ורבה הרבה יותר מאי פעם, אולם קלטות הווידאו אפשרו גם ליוצרים שאפתניים אחרים ליצור סרטים שקודם לכן היה קשה ליצור. כן? והדוגמה הבולטת לכך היא חברת ההפקות טרומה, שהחלה בשנות ה-80 עם צילום והפקת סרטי אימה ישירות לוידאו. אלו שלושה מהסרטים שאני אוהב במיוחד, אף אחד מהם לא ביידיש, אבל הם מומלצים אם בא לכם לראות סרט אימה גרוע. בשנות ה-90 המצאת הוידאו ששינתה כאמור את עולם הבידור המצולם, לכל הפחות בארצות הברית, חדרה סוף סוף למעגלים המצומצמים של דוברי היידיש שאינם חסידים. כן? חסידים כל הזמן דיברו יידיש. במקביל, ומדברים עד היום. הווידאו אפשר הוצאות מחודשות של הקלאסיקות מקולנוע היידיש, שעכשיו יוכלו להיות זמינות עבור סקרנים וצופים חדשים. בנוסף, הווידאו אפשר יצירה מצולמת חדשה ביידיש, וכך, בשנת 1996, מפיק הסרטים והיידישיסט רולנד מילמן אסף שלושה שחקנים מתיאטרון היידיש האמריקאי, ביניהם השחקנית הוותיקה שיפרה לרר, ליצירת סרט חדש דובר יידיש, שיצא ישירות לוידאו. וכך במינון הארבטרינג האמריקאי יצא אחרי המתנה של 46 שנים, סוף סוף סרט חדש ביידיש שנוצר על ידי דוברי יידיש עבור קהל של דוברי יידיש. והוא מתחיל כך. שנייה.
יש את העזרה גם ביידיש, שתדעו שאסור להעתיק את זה. מיידיש של גורייקאו, שמלך מייך, זי בגריס פנטיירה, מיזה נגיקים את צייך, מזול מחרן גניטונגן, זה יביכתק, אובה פרי הרי דריך שתי אחפור, נוסס בטי, נוסס אחיר, עיר בשפרה, ומבן צזמן, מחרן גניטונגן, פל אוי בשנטי פנקרפר, ולאינדה שנטי פנקרפר. כן. יכול להיות שאחרי כמעט יובל היינו מצפים ליצירה קצת אחרת ביידיש, כן, ליצירה קולנועית ראשונה, אבל כיאה להיסטוריה המוזרה של יידיש בכלל, הקאמבק של היידיש לעולם הבידור המצולם החל מסוג של קלטת אירובי. כן, אני חייב להראות לכם איך נראית העטיפה שלה. ככה נראית העטיפה, כן? שוויץ, כן? היידיש וורקאוט. אז היינו מצפים ליצירה קצת אחרת ביידיש, אבל כאלה היסטוריה מוזרה של היידיש, כן, הקאמבק התחיל בקלטת אירובי. אם הזכרנו קודם את מהפכת הוידאו, אחד התוצרים המרכזיים של המהפכה הזו הוא עולם חדש של ז'אנרים קולנועיים שכמעט ולא היו קיימים עד אז. אחד מהם הוא קלטות להדרכה אישית. הוידאו יצר מהר מאוד עולם חדש של שיעורים מוקלטים בנושאים שונים ומשונים, מקלטות וידאו בנושא בישול וסידור הבית ועד לנגינה בגיטרה. אולם ככל הנראה, הסוגה המפורסמת ביותר בתחום היא קלטות הספורט בכלל והאירובי בפרט. לרגע הופעתן של קלטות האירובי הראשונות של ג'יין פונדה, כן, בשנת 1982, זאת העטיפה של התקליט, כן, זה יצא גם בתקליט, אבל ככה נראית גם העטיפה של קלטת הוידאו. המושג אירובי הפך להיות מוכר כמעט בכל בית אמריקאי ואחר כך בעולם המערבי כולו, ועם ההצלחה של פונדה באו כמובן החיקויים המוצלחים יותר ופחות. כל כוכב חצי מפורסם רצה להשתלב בשוק הפורח, ובין ההוצאות המפורסמות אפשר, והמוצלחות אפשר למנות כמובן את סינדי קרופורד, שיש לה סדרה מצליחה מאוד ודי מוצלחת של קלטות אירובי, ובין המוצלחים פחות אני יכול להזכיר את קלטת האירובי של לטויה ג'קסון, כן, הבת לג'קסונים שפחות מכירים, וקלטת הסטפס של בוני פרנקלין שהיא מציעה מין שילוב של סטפס ואירובי ביחד. לא צפיתי בזה. בשנות ה-90 קלטות האירובי היו עדיין דבר חם, וכנראה לכן מילמן החליט שהדבר המתבקש ביותר הוא לצלם קלטת אירובי דוברת יידיש. אבל רגע, למה למען השם יש צורך בקלטת וידאו של אירובי ביידיש שיוצאת בארצות הברית? כמה אנשים כבר יש בארצות הברית בשנת 96 שעשויים להתעניין באירובי ולא יוכלו להסתדר עם קלטת אירובי באנגלית לדוגמה? השאלה גדלה עוד יותר כשמגלים שהקלטת כוללת כתוביות בשפה האנגלית, כן, אתם ראיתם את העטיפה. כן, כמה באמת יידיש יש פה, אני חושב שיש 50-50, כן, 50-50 יידיש ואנגלית. ושכל הפרטים על הקלטת מופיעים ביידיש ואנגלית זו לצד זו על העטיפה. זה לצד זה על העטיפה. אם כך, האם הקלטת הזו אכן מיועדת לקהל דוברי יידיש? תשובה לכך ניתן למצוא בהסבר שניתן בצד האחורי של העטיפה. ההסבר נפתח כמו שהיינו מצפים מכל קלטת אימונים, כמובן, אבל ביידיש. נוחבוס זיך שלפן אין הספורט זל. כן? למה לכם להגיע לאולם ספורט, כן? שוויץ is a video tashme, מה זה tashme? סרט. סרט או קלטת, כן? שוויץ is a video tashme von 30 מינות. די אין און אינציקה פונדמין מיט גימנסטיק אוי פידיש. ווס משטלטון בי זיך אין דר היים. כן, זאת אומרת, חוץ מהעובדה שהם מדברים פה על יידיש, אני לא יכול להגיד שזאת איזושהי הקדמה שתהיה שונה מאיזושהי הקדמה של טקסט אחר, כן, של קלטת וידאו אחר, כן? למה לכם ללכת למכון הכושר? בואו תלמדו בבית. אבל קצת אחר כך מופיע נימוק נוסף ומעניין לקלטת הזאת, וקצת שונה. אפשר זן תרגור היידיש סטודנט? תול לנזיך ממלושן אינדרזל ביקרצייט וירשטארט זיך דן קרפר, כן? זאת אומרת, אם אתם סטודנטים ליידיש, כאן תוכלו ללמוד יידיש, לחזק את היידיש שלכם בזמן שאתם מחזקים את השרירים. אם כך, קלטת הוידאו לא מיועדת אך ורק לאנשים שזקוקים לאירובי, אלא גם למי שמעוניין ללמוד יידיש. השאיפה הזו, להציג דרך האימון ביידיש את השפה לקהל שלא מנוסה בה, מייצרת קלטת וידאו עם תמהיל מוזר מאוד. מצד אחד ברור שמילמן מודע לקהל יעד שעשוי להשתמש בקלטת, כדי אשכרה להתאמן, ולכן בונה סדרה של תרגילים פשוטים יחסית שמיועדים לקהל בוגר. הרבה מהתרגילים מסתיימים בהנחיות מצד שיפרה לרר לא להתאמץ יותר מדי, לנוח וכמובן להתייעץ עם רופא עם כל בעיה ולפני כל תרגיל. יחד עם זאת, נראה שחלק גדול מהזמן
למילמן חשוב יותר להתייחס לאופי הידישאי של קלטת הוידאו מאשר לאימונים עצמם. כך לדוגמה, הנה אחד מהתרגילים המומלצים. Und jetzt Schüttele in Bettinke, was wir machen bei Genitin, wo sie sehr bekannt bei Ihnen. Was? Der Achselquetsch. Ah. Wer bin Artis? Ich weiß. Frag mich bei Herren. Jetzt bewacht Tage noch erzählen, Silke, ja? Ist aber... כן, עצרתי בתמונה טובה, נכון? כן. כל תרגילי הכושר, אם שמעתם, מתנהלים על רקע ליטי יידיש שהקשר בינם לבין האימונים רחוק עד לא קיים. שירים כמו מרגרית קלח, יוסלבר וכמובן באמיר ביסטושיין מלווים את שלושת השחקנים בזמן שהם עושים שכיבות צמיחה, מתיחות והרמת משקולות. ובשלב מסוים, ואני מצטער, אני חייב להראות לכם את הקטע הזה, וזה הקטע האחרון שאני אראה לכם, ואז אני אגיד מילות סיכום, כן, מגיע הרגע המופלא הזה, שהוא אולי אחד הרגעים היפים ביותר בקולנוע בכלל. זה עוד שנייה מתחיל, זה גם רגע מופלא בקולנוע, כן? טוב, כולכם יודעים את השיר, עכשיו תוכלו לשיר אותו בזמן שאתם מרימים משקולות. טוב, אז אני אעבור לפסקת הסיכום, כי לי דווקא יש מסקנה. נושא כל כך חשוב שחייבת להיות מסקנה. אז מלבד העובדה ששוויץ היא קלטת מוזרה מאוד, מקווה שהבנתם את זה, ולטעמי מצחיקה בטירוף, אני מקווה שאתם מסכימים עם זה, היא מציגה תמונה מעניינת מאוד ביחס למקומה של היידיש. בכתבה קצרה שנכתבה בשנת 1997, בעקבות יציאת קלטת הוידאו, מילמן מתראיין לצד דמויות בולטות אחרות בעולם היידיש האמריקאי, כמו החוקר אז דוקטור דוד רוסקיץ, היום הוא פרופסור דוד רוסקיץ שלימד גם באוניברסיטת תל אביב, או המוזיקאי זלמן מלוטק. באופן מפתיע, או שלא, אף אחד מהמרואיינים לא מדבר ברעיון על החשיבות שבפעילות גופנית ואפקטיביות של אימון מהבית. כולם מדברים רק על מקומה של היידיש, על התחייה ועל החשיבות של השפה. יותר מששוויץ באה לאמן את השרירים, היא באה לאמן את הצופים להשתמש ביידיש. היא מאפשרת להם ללמוד מילים שאולי לא היו נתקלים בהן, ומאפשרת להם לצפות בשיחה של חצי שעה שלמה על נושאים יומיומיים, פחות או יותר, לפחות עבור אנשים שעושים ספורט, בשפה שהשימוש היומיומי שלה הולך והופך לתדיר פחות. יחד עם זאת, העיצוב של הקלטת והבחירות המוזיקליות והבדיחות שבאות פה ושם, ותאמינו לי שהבדיחות הן לא הדבר הכי מצחיק בקלטת, הן אולי הדבר הכי פחות מצחיק בקלטת, מדגישים דווקא את המקום של היידיש כסמל, כשפה שכל מילה בה תזרוק את המשתמשים לעולם אחר, רחוק מהכאן ועכשיו.
אנחנו לא יודעים כמה טוב מחרה קלטת הוידאו של מילמן. מה שכן, זמן קצר מאוחר יותר, מילמן הוציא קלטת וידאו נוספת. נו שמלץ. קלטת בישול ביידיש. כי אחרי שהתאמנו כל כך קשה, כדאי לאכול משהו, כדי שיהיה לנו כוח לאימון הבא. תודה.